ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il. שלום שלום, ברוכים הבאים לפאנל פתוח, שלום אורן סוויסה. שלום לכם. שלום נדב יעקובי. שלום שיר. ואתה תענה לנו על השאלה החשובה מכל שנעסוק בה היום, איך מדינת ישראל יכולה להפוך להיות אומת כדורגל? אלן שיר, קודם כל לפני שנענה על השאלה איך ישראל יכולה להפוך לאומת כדורגל, בוא ננסה לנתח שנייה את בעיות השורש המרכזיות של נבחרת ישראל. אנחנו רואים שנבחרת ישראל במתמטיקה, במחשבים, בשחמט, אפילו בכדורסל. מגיעה להישגים, מגיעה לטורנירים גדולים, בכדורגל, הפעם האחרונה הייתה לפני שאני נולדתי, וזה היה לפני הרבה זמן. אם אני אשאל אותך, כמה תושבים של מדינת ישראל, התשובה? 9 מיליון? 9 מיליון זה התשובה של גוגל, זה לא התשובה של ענף הכדורגל. מאחר ואנחנו מדינה יהודית, ויש פה עניין של דת, חצי מאוכלוסיית ישראל, קרוב לוודאי חצי מאוכלוסיית ישראל, 40%, מודרים מהאירוע הזה שנקרא כדורגל. זאת אומרת שאנחנו מדברים על אוכלוסייה של 4.5 מיליון תושבים, ועכשיו עם זה צריך ללכת לעבודה ולמקולת. ניקח את 4.5 מיליון תושבים ונשאל שאלה נוספת. כמה שחקנים פעילים עד גיל 18 יש במדינת ישראל? מדינה 4.5 מיליון תושבים, אפילו 9 מיליון תושבים, אבל בוא נלך על המספר המקל. כמה כדורגלנים פעילים? אני אענה, בדקתי, הכינותי מראש. יש 35,000 כדורגלנים פעילים עד גיל 18. כמה מהם אחרי זה נהיים כדורגלנים? לא, אבל בוא תשווה את זה למדינות אחרות. מדינה למשל כמו פורטוגל, אוקיי? מדינה בסדר גודל שלנו, פי 3. אוקיי? פי 3 יותר כדורגלנים פעילים. מדינה כמו קרואטיה, מדינה קטנה, שלא מזמן קיבלה עצמאות, אגב, בשנים של מדינות, יש כמעט פי 2.5 כדורגלנים פעילים. ולא דיברנו עדיין על ההיבטים הפיזיים שיש לשחקני ישראל או לשחקנים אירופאים אחרים. זה נקודה נוספת. נקודה חשובה נוספת שלדעתי קריטית, כי פה רואים בעצם את הפער המשמעותי בין כדורגל לכדורסל. בשנות ה-80 גדלנו על נבחרת ישראל בכדורסל, הכוכבים היו מיקי ברקוביץ', דורון ג'אמג'י, כן. אבל שיחק שם שחקן אחד משמעותי ביותר בשם לבן מרסר. פעם אחרונה שאני בדקתי, לבן מרסר לא היה ישראלי, אבל הזרחו אותו עם השנים, משהו שבכדורסל עושים לאורך שנים בהצלחה יתרה, והוא נותן את האקסטרה בנפיט, מה שאין לשחקנים ישראלים, זה הגובה, זה הגודל, זה הפיזיות, זה המנטליות האמריקאית. אבל זה הפתרון לאזרח את כולם כדי לשפר את הכדורגל? לא אמרתי שזה הפתרון, אבל אני מניח שבטח נדב הסכים איתי שהגנה עם פלניץ' ומיגל ויטור היא בטח הגנה הרבה יותר טובה מאשר אל חמיד ודגני בהרכב טוב, שלה. טוב, מיגל ויטור גם יותר ישראלים מהרבה ישראלים שמשחקים בנבחרת, נכון מאוד. תראו, אתמול התבשרנו שנבחרת קנדה עלתה למונדיאל. הכוכב של קנדה, אלפונסו דייביס, לא גדל בקנדה. אמנם הוא כבר דור שני בקנדה, אבל הוא גדל בגאנה. ויש שם עוד שחקנים נוספים. הקפטן הוצ'ינסון גם לא גדל בקנדה. כובש השער הראשון גם לא גדל בקנדה. אני לא אומר שהפתרון הוא להזרח. אני אומר שאחת הבעיות המרכזיות של מדינת ישראל, ושל נבחרת ישראל בפרט, העובדה שאין לנו פה לאורך שנים מתאזרחים ודור ראשון ודור שני, נבחרת צרפת זה אנדרסטייטמנט לדבר הזה, כן. אבל ג'ובאני רוסו למשל, כוכב ענק בכל קנה מידה, אולי הזר הכי גדול ששיחק פה, רצה להיות שחקן מנבחרת ישראל. התחנן לאלי ישי, תן לי תעודת זהות, אני משדרג את נבחרת ישראל. מה קרה בסוף? לא נתנו לו תעודת זהות, וממכבי חיפה הוא שיחק ביורו של נבחרת קרואטיה. כמוהו יש דוגמאות רבות. אני מניח שטוני וואקם היה שמח מאוד לשחק בנבחרת ישראל. אני בזמנו חשבתי לפני משהו כמו 5 שנים, סרג'י רוברטו. הכיר נערה ישראלית, לפני שהוא שחק בנבחרת ספרד. גם קורטואה יכול לעמוד בשער במקום הזה. אבל הם לא נשואים. הם לא נשואים. נכון. אני אמרתי, רגע, אם אני יושב ראש ההתאחדות, אני בא לסרג'י רוברטו, אומר לו, תראה, בנבחרת ספרד, אין לך סיכוי. באמת סיכוי. אני לא חושב שצריך, אבל זה זיקה, איזה זהות. זיקה גם נוצרת עם השני. מה, הילד שלו ישראלי? חד משמעי. הוא ישראלי גם, הוא אפילו התחתן עם ישראל, הוא זכאי, מתוקף חוק ה-1005. גם הילדים שלו יהודים. נכון. נכון. תראו, בעיה נוספת שאני חושב, זה, כהורי אני יודע להגיד את זה בוודאות, זה תסמונת האמא הפולניה. אני אומנם לא פולניה, אבל נשאו לפולניה. אז אתה מכיר את זה. אני מכיר את זה. מהבית. מהבית. לי שני ילדים, תאומים. אחד שיחק כדורגל בראשון, שיחק, והשני למד בחוג רובוטיקה. ששאלו אותי אם אני רוצה שהילד יהיה שחקן כדורגל, לא הייתי בטוח מה אני רוצה. אמרתי, שיהנה קודם כל.
אבל ששאלו אותי אם אני רוצה שהילד יהיה מהנדס רובוטיקה, אמרתי, ברור, איזה שאלה. בישראל של 2022 עדיין, ספורטאי ובטח כדורגלן לא נחשב מקצוע רציני, ולכן לא משקיעים בזה מספיק, ולכן אין מגרשים, ולכן ההורים לא תמיד שולחים את הילדים לחוגים הנכונים. הרי לא יכול להיות שאנחנו בהייטק מהטובים בעולם, בביטחון כן. מהטובים בעולם, חקלאות מוכרים לכולם, אבל כדורגל אנחנו לא מצליחים לייצר כל מה שצריך לגמרי. שיר, 5 מנור סלומון, 3 ליאל עבדה, 2 ערן זהבי, ושני דודו ארואט שיהיה גם מחליף. זה מה שצריך, אנחנו לא צריכים 50,000 שחקנים, צריכים 11 שחקנים. לגמרי. שבטורניר אחד יפתיעו כמו שצריך. טוב, אפשר לדבר על זה עוד שעות. אפשר לדבר על זה עוד שעות. היה מרתק, אורן, תודה רבה. תודה רבה, נתן. עד כאן, פאנל פתוח. ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il